Hola, hola. No te voy a ir de paz. No sé quién está en su casa. Okay, come on, come on. Un café avec fraise, rouge d'orange et un grand salade. מה אתה רואה רוני? מה אתה רואה? תראה לי מה אתה רואה. הענן יורד לתוך הוואדי, איזה יופי. תראו, הענן הזה ממש שוקע, הוא פשוט נופל לתוך הוואדי. תראו איזה יופי. אתם רואים? איך הוא פשוט נופל. כשהוא יגיע למטה הוא פשוט יישב שם. לא יהיה לו לאן ללכת, ואז הלחות תשקע. תראו איזה יופי. רואים על רקע העצים, תסתכל על רקע העצים, הוא ירוק. ציפי, זה כמו השם השחור של לוסט. גוני, בוא הנה. גוני, יונתן, בואו הנה. בואו תראה מפה, תסתכל. הענן נראה כמו ירוק. בואו נתנו. אתם יודעים מה גם עלול לקרות אחרי שהוא ירד למטה? לא. אם תהיה לו מספיק רוח חזקה, אולי הוא יעלה אלינו. זה יהיה כחי. הנה. זה יהיה כחי. מה יהיה כחי?